ללמוד. ללמוד. הלמידה בזום. להיכנס לשיעורים. הזומים בבוקר. לשמוע את הצעקות של אורנה מהמיטה. ולא ללכת למכון. נכון, זה לא להיפגש עם חברים. החוסר סדר והארגון. הבר ואומץ עם כיתות שהם הגיעו לבית ספר, ללמוד בבית ספר, ולא ממש הרגשנו את הזום. אז אני קשה שבבית כאילו אנשים ישנים ולא לומדים, ואני באה לבית ספר וקמה ולומדת. בית. סגר. עבודה. עבודה. יותר מדי הייתי בבית. לא, גם נראה לי שעשיתי יותר מדי ספורט בקורונה. זום. יותר מדי ללמוד, זה כאילו כל יום מול המחשב. שיעורי ביולוגיה. זומי ממדנה. וואי, יוני, כאילו חד משמעית יוני. מעוז. אגר. אגר. חובב. צחי. חגית. נירה, דורון. דורון ספיר. כן. יוני. וואו, אולגה קהל. צחי. ברדוגו. כיף חיים. חוויה בלתי נשכחת. גם איזה כיף, כאילו כל החוויה, הטיסה, הרעש, בזה, כיבוי אורות, לא באמת הולכים לישון. מה זה כיף, וואי, אלעד בטן גב כל היום. יודבת 10 קראטה של צחי. וואי, אורנה כל הזמן אומרת לנו, אתם יודעים איזה לא נעים זה לדבר לריבועים שחורים? ארנסטו עם השפטים שלו, היה לו איזה משפט. אם אני לא אני ואתה לא אותה, אז מי אנחנו? חגית. חגית. הדבר הראשון שהיא אמרה לנו שהיא ראתה אותנו זה שלום, אני חגית ואני מושלמת, חוץ מהרווח בשיניים. לדברים יש נטייה להסתדר עם הזמן, תהיה בסדר. תהיו טובים. והמורה לכימיה אומרת סדר וניקיון זה חצי הפתרון. עדנה אומרת חבר'ה. יואו, מה מועז אומר? תרגו, תרגו! עדנה סילם. אנה, תן, היא כאילו המחנכת שלי, והיא עושה כל כך הרבה מעל ומעבר. ארנסטו, כי הוא באמת תמיד רוצה שגם נתרום לחברה וגם נעזור, או... דעתי גם מעוז, גם יוני. כל המורים. ירדנה, גם ירדנה, וגם סופי. מאיפה הייתי לומדת על זה שבמתמטיקה צריך סבלנות? ג'ני, המורה לביולוגיה, ויולית המורה לכימיה, וחגית כמובן המחנכת. מאוד מעריכה את טטיאנה, היא עזרה לי הרבה, כאילו גם מבחינה... שלא רק באנגלית, וגם יוליה. מעוז. מעוז, כן. חגית. אוריה. היא אמיתית. אצלי ארנסטו. יוני. טיול שנתי של כיתה יוד. זה הטיול שהכי נהנתי. כל החברים כל הזמן ביחד. כל הימי שדה. הטיול השנתי. שהכרתי איתן. שורי התעלפה בבית ספר בבגרות בספורט. טיולים. הצילומים מהספר מחזור. טיול בכיתה י' א', וואו. כל הפעמים שהיינו ביחד, כי השנה האחרונה לא היינו ביחד, אז עכשיו אנחנו מעריכים את זה יותר. כאילו הדברים הקטנים האלה, נגיד בכיתה, שאנחנו מנסים לעשות התנדבות, או עושים צחוקים, ואת מבינה שהילדים הם כאילו אנשים טובים בסופו של דבר. לחברים, לחיי חברה, לכל ההפסקות, טיולים. לטיולים. לחברים. לאווירה. הפסקות. חברים, לחברה, יש אנשים שאני בקושי יצא לי לראות אותם אחרי בית ספר. להפסקות, לחברים. קבוצתיות, ביחד, לחברתיות. לקובי השומר. וואו, קובי השומר נדיר. לדשא. לא יודעת, נראה לי פשוט... לטיולים, שנתיים. ביום פשוט בבית ספר, זה מה שהיה. לאווירה. יש מורים שאני אגיע להם. נראה לי באמת המורים כאילו באווירה... לספר לו בדיחות לא מצחיקות בכימיה, ואז לצחוק כזה שזה לא מצחיק. למורים. לצחוקים עם המורים. למורים. בעצם זה שאתה בשיעור, זה כאילו מה ש... למרות שאנחנו לא אוהבים ללמוד. להפסקות. לחברים. טיולים. לאווירה. לדשא. כנראה למורים ולאנשים שהכרתי. גם לבית ספר. לדשא. Ha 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 ha